שלום אלופים, כאן נסי, והיום אני רוצה לעשות לכם סרטון על קליק בנק, על איך לקחת מוצר של קליק בנק שאותו אתם רוצים למכור, ואיך להגדיר את הבאנר שלו, איך להגדיר את הבאנר שלו בטראפיק אדבר. עשיתי כבר כמה סרטונים על טראפיק אדבר, ובכלל הערוץ שלי עוסק באיך להרוויח כסף באינטרנט, שיווק שותפים, כל מיני ריוויוז, ביקורות על מוצרים ודרכים טובות לעשות כסף באינטרנט. אם עדיין לא הצטרפתם לערוץ שלי, תלחצו על הכפתור סאבסקרייב ועל הפעמון של יד. אני נסי, ובואו נתחיל. אז כמו שאמרתי, היום אני מראה לכם איך להגדיר באנר בטראפיק אדבר, באנר של מוצר של קליק בנק. וקודם כל בואו ניכנס נראה מה המצב שלי בקליק בנק. זה החשבון שלי בקליק בנק, חברים. אוקיי, הייתה לי פה מכירה השבוע, אתם רואים, זה השם חשבון שלי, אקאונט הום נסי 30, זה היוזר שלי, זה החשבון שלי בקליק בנק. הייתה לי פה מכירה השבוע של 31 דולר ו-69 סנט, זו העמלה שלי. אתם יכולים לראות את זה כאן, ביום שישי, בראשון למאי. קיבלתי את העמלה הזו, ויש כאן עוד עמלה מהשבוע של ה-14 באפריל, יש כאן עוד איזה 15 דולר 33. את המחירה אגב האחרונה הזו לא עשיתי דרך טראפיק אדבר, והיום אני רוצה להראות לכם, קודם כל נדבר על הסוגי מנויים שיש בטראפיק אדבר, השדרוגים, כי באנרים, באנר אפשר, של מוצרי קליק בנק, או בכלל באנרים, אפשר להגדיר רק למי שיש לו מנוי פרו בטראפיק אדבר. מנוי חינמי או מנוי פרו לייט לא יכול להגדיר באנרים בטראפיק אדבר, אוקיי? חשוב להבין את זה, וחברים, אני מציע לכם לצפות בסרטון עד הסוף, כי יש כאן הדרכה מקיפה, וחבל שתפסידו את כל המידע הזה, אוקיי? אז בואו נתחיל. קודם כל אני רוצה לעבור איתכם על איזה מנוי, מה המנוי היותר משתלם לדעתי בטראפיק אדבר. אם אתם נכנסים אם אני הולך למנויים, אתם יכולים לראות, אני ממליץ כעיקרון, אם החלטתם שאתם רוצים לעשות פרסום ממומן בטראפיק אדבר, אני הייתי הולך על המנוי האמצעי, המנוי ביניים, שהוא נקרא פרו. הפרו לייט הוא חסר בו, הוא ברור שהוא עדיף מעל מנוי חינמי, אבל הוא לעומת הפרו הוא קצת יותר חלש, וההבדל ביניהם הוא בערך 10 דולר לחודש. אוקיי, אז אתם יכולים לראות כאן למשל, מי שמשלם חודשי, אז על הפרו לייט אתם משלמים 9.99 דולר לחודש, ועל המנוי, ועל הפרו שעליו אני ממליץ, זה המנוי שאני ממליץ עליו, ותכף נעבור בכמה מילים על ההבדלים ביניהם. אתם רואים שהוא עולה כמעט 20 דולר, זאת אומרת זה עולה 10 דולר לחודש, 9.99, והפרו עולה 20 דולר לחודש. עכשיו אני אשדרג את זה, אתם תראו מהעמלות שלי, ואני אראה לכם גם איך מגדירים את הבאנר, אני אראה לכם איך אני לוקח באנר של איזה מוצר בקליק בנק, מגדיר אותו פה, ועל מנת, על ידי כך אני מקבל יותר צפיות במוצר הזה וסיכויים יותר גדולים למכור את המוצר הזה. אז אתם יכולים לראות שמנוי פרו לייט למשל, הוא נותן לכם מבחינת מבקרים מובטחים, הוא נותן לכם רק 1,000, הפרו נותן לכם 2,000 מבקרים מובטחים בחודש. הכמות לינקים שאתם יכולים לשים בפרו לייט היא 8, ובפרו, כמובן הפלטיניום הוא המנוי הכי חזק שלהם, אבל הוא די יקר, בחודשי הוא עולה 40 דולר, כמובן שאת כל המנויים אפשר לשלם שנתי, ואז אתם בעצם חוסכים כסף. כמובן, כשאתם משדרגים את המנוי, יש לכם הרבה יותר יתרונות מאשר מנוי חינמי, אבל עוד פעם זה כל אחד לפי הכיס שלו, התקציב שלו, אם הוא רוצה לשדרג או לא. אבל אתם יכולים לראות שכאן אתם יכולים לשים יותר, אתם יכולים לשים 10 לינקים בטראפיק אקצ'יינג', ואתם יכולים לראות שאם אתם במנוי של פרו לייט, אתם לא יכולים לפרסם באנרים. זאת אומרת, רק במנוי של הפרו, הבאנרים הם חזקים פה בטראפיק אדבר, כדאי להשתמש בהם, אבל אם יש לכם מנוי פרו, אתם יכולים להשתמש בחמישה באנרים.
וכמובן מי של פלטיניום, אז הוא יכול לשים 20 בנרים. עכשיו גם ברגע שיש לכם מנוי שרכשתם אותו, ומצורף ישיר שלכם משדרג את המנוי, אתם מקבלים עמלות. אתם מקבלים עמלות הרבה יותר גבוהות, מאשר בן אדם שהוא חינמי, יש לו מנוי חינמי, ואחד המצורפים שלו משדרג, אז כמובן אתם יכולים לראות פה שהעמלות הרבה יותר גבוהות. זו עוד סיבה למה כדאי לשדרג מנוי בטראפיק אדבר. אז אתם יכולים לראות עוד פה עוד יתרונות קיצור, אני לא, אתם יכולים לעבור על הטבלה הזו אחר כך ולראות את היתרונות, אבל שוב פעם אני אומר, המנוי של האפגריד של הפרו הוא הכי משתלם. אוקיי? הוא הכי חזק, כאילו, גם מבחינת העלות תועלת. עכשיו, עוד סיבה, חברים, למה כדאי לכם להיות מנוי פרו, זה מבטיח לכם יותר צפיות גם באופן פסיבי. אם אתם שמים לב שאתם צופים בפרסומות, בטראפיק אדבר, ואתם מגיעים לפרסומת מספר 25, כמו שאני עכשיו, אתם רואים, אני אלחץ על מודעה אחת, אני אצפה מודעה אחת, ואז הוא יגיד לי, הוא יפתח לי את החלון הזה. מכירים את החלון הזה? אני בטוח שכבר, אם צפיתם בסרטון, בפרסומות, בטראפיק אדבר, נתקלתם בחלון הזה. החלון הזה הוא, אם אני אומר להם, נגיד אני לוחץ על האופציה השנייה, הוא אומר לי, אם אתם רוצים לקבל יותר נקודות, עוד 100 נקודות, תלחצו פה על אחד הלינקים של אותו בחור. עכשיו, את האופציה הזו רק מי שיש לו מנוי פרו מקבל. זה אומר שבאופן פסיבי, גם אם אתם לא צופים בפרסומות, באופן פסיבי יצפו לכם, גם אם אתם לא צופים, אבל זה רק מי שיש לו מנוי פרו, יצפו לו יותר אנשים בלינקים שלו. אז אני בוחר פה את הלינק השני נגיד, ואני מקבל אקסטרה נקודות על זה. זה רק מי שיש לו מנוי פרו, יכול, הפרו לייט לא תופס כאן, הפרו כן תופס כאן, אוקיי? חשוב מאוד להבין את זה. עכשיו מה שאני רוצה להראות לכם, אני אשדרג את המנוי שלי ואני אגדיר באנר, אוקיי? אז אם אני לוחץ כאן על העמלות see your earnings in detail, יש לי אופציה, יש לי $4.16. מה שזה נותן לי, הוא שואל אותי כאן, יש לי את האפשרות לבחור. האם אתה רוצה לשדרג, אני משדרג כרגע מהעמלות מצורפים שלי. האם אתה רוצה לשדרג למנוי פרולייט, הוא נותן לי 13 יום, להיות משודרג למנוי פרולייט. או 7 ימים במנוי פרו, שאת זה, את האופציה הזו אני אבחר. או 4 ימים למנוי הכי יקר, שהוא הפלטיניום. אתם רואים, יש לי פה אופציה ללחוץ על upgrade to platinum, אבל אני אבחר בפרו, כי הוא ייתן לי יותר ימים מהארבעה ימים האלה, ומה שאני אעשה, אני לוחץ upgrade to pro. אוקיי, עכשיו קיבלתי שבוע, אתם רואים פה בצד שמאל שהמנוי שלי הפך להיות, מופיע לי כאן שאני מנוי פרו, משודרג לשבעה ימים במנוי פרו. עכשיו אם אחד המצורפים שלי ירכוש, אגב אני שם לכם את הקישור של טראפיק אדבר, בפרטים מתחת לסרטון, ואתם יכולים להירשם דרכי, אני אשמח אם תירשמו דרכי, וגם אם לא דרכי, הכל בסדר, אתם בכל מקרה מרוויחים אותו דבר. אתם יכולים לראות שצירפתי פה, אגב, גם 201 אנשים כבר הצטרפו דרך הקישור שלי לטראפיק אדבר. אוקיי? אז עכשיו אני אראה לכם איפה זה הבאנרים, איפה אתם הולכים לפרסום, ופה אתם עוברים לבאנרים. אז הנה, יש לי רק 3 באנרים ומותר לי להוסיף עוד, כמו שאמרתי, במנוי פרו מותר לכם שיהיה לכם 5 באנרים. עכשיו אני אראה לכם איך אני מוסיף באנר של מוצר של קליקבנק. אתם יכולים לבחור גם באנרים של דברים אחרים שאתם מקדמים באינטרנט, אבל אני אראה לכם איך אני לוקח באנר ספציפי של מוצר של קליקבנק ושם אותו פה. אתם רואים פה יש לי Aweber, יש לי פה עוד, פה זה באנר של GDI, באנר של עוד מוצר של קליקבנק שכבר רץ, אוקיי?
ובאנר של AWeber. אז חשוב מאוד להבין, רק מי שיש לו מנוי פרו יכול לפרסם באנרים בטראפיק אדבר. אז כדי להוסיף באנר, חברים, כדי להוסיף באנר, מה צריך לעשות? אתם לוחצים על אד באנר, ואז מה אומר לי פה? Click here if you have been given some code for banner, any code. Click here, אופציה 2. If you have banner on your computer that you want to upload, click here if you want to upload a banner direct from the internet. אז אני בוחר באופציה השלישית, כי אני אקח באנר מהאתר של קליקבנק, אוקיי? מהאתר של קליקבנק, יש לכם אפשרות להוריד קודם, להוריד באנר למחשב, לשמור אותו כקובץ, ולהעלות אותו, זה באופציה השנייה, אני בוחר את האופציה השלישית, שזה לקחת באנר ישירות מהאתר של קליקבנק, אני לוחץ על זה. אז מה שצריך לעשות חברים, זה מאוד, דבר מאוד פשוט, שורה הראשונה, את הלינק שלכם, למוצר של קליקבנק, ותשתמשו בטרקינג איי-די, כדי שאם תהיה לכם מכירה, תדעו שזה הגיע מכאן, מהבאנר של טראפיק אדבר. חשוב מאוד להשתמש בטרקינג איי-די, הסברתי את זה בסרטונים הקודמים שלי, וכאן, בשורה השנייה, פשוט לשים את הלינק של הבאנר, את הלינק שמוביל ישירות לבאנר. אוקיי? סבבה? עכשיו אני אכנס לקליקבנק, ואני אחפש את המוצר שאני רוצה, אתם הולכים למרקט פלייס, ואני, יש לי מוצר פה שעולה בערך 20 דולר, אני אקח, אני רושם פה פייד, עושה חיפוש לפי פייד, ככה אני אמצא את המוצר שאני רוצה, לא לכל המוצרים בקליקבנק יש באנרים, צריך להבין, למוצר הספציפי הזה שאני בוחר, אני יודע שיש לו באנר, אז אני אבחר בבאנר הזה, אבל יש הרבה מוצרים בקליקבנק שאין להם חומר פרסומי, כמו באנרים, סווייפ, אימיילים, כל מיני סווייפ לאימיילים וכולי. אוקיי, אז חשוב לדעת את זה. אז אני הולך, בוחר סתם, זה גם יכול, אתם יכולים לבחור איזה מוצר שאתם רוצים, הכל בסדר. הנה, זה המוצר שאני רוצה, אתם הולכים לראות, הוא עולה 20 דולר, זאת אומרת, מי שיקנה ממני את המוצר ישלם 20 דולר 80, ואני אקבל עמלה של, במקרה של המוצר הספציפי הזה, אתם רואים, אני אקבל עמלה של 75%, אז אני אקבל בערך 15-16 דולר עמלה מהמוצר הזה, במידה ומישהו יקנה את המוצר הזה ממני. אוקיי, אז איך אני, אז קודם כל אני מראה לכם איך לייצר את הקישור, למוצר הזה של קליקבנק, אתם לוחצים על פרומוט, ואני אראה לכם איך אני משתמש בטראקינג איי-די, אני מעתיק, ככה אני אוהב לעשות, אני לוקח את השם של המוצר, קופי, אני ארשום פה, אני אדביק אותו פה, סושיאל פייד, ואז אני ארשום לי פה טראקינג איי-די, שאני יודע שזה הגיע מטראפיק אדבר, אני ארשום פה טאב, זה טראפיק אדבר, ובאנר, אוקיי, שאני אדע, אם תהיה מכירה, מה מקור הטראפיק שעשה לי את המכירה הזו. חשוב מאוד לדעת מאיפה הטראפיק שלנו מגיע, כדי שאני אוכל להתמקד במה שעובד לנו, ופחות במה שלא עובד לנו. אז אני לוחץ Create Hoplinks, לוחץ על זה, זה הקישור, מעתיק אותו, שימו לב כמה זה פשוט, מעתיק אותו, אני יכול לסגור את החלון הזה, חוזר לטראפיק אדבר, פה זה ה-URL, הכוונה ל... לינק של המוצר שלנו, כדי שנקבל עמלה. ועכשיו אני מראה לכם איך לוקחים את הקישור לבאנר עצמו. אני אכנס למוצר הזה בקליקבנק, יש לי פה ונדור, אתם רואים, יש לי פה ונדור ספוטלייט, זה החומר הפרסומי שהוונדור, הספק של המוצר הזה, מאפשר לנו להשתמש בו. אני לחץ פה, אתם רואים, יש כאן קישור. אגב, שימו לב, המוצר הזה נמכר יפה בקליקבנק, אתם רואים, יש לו גרביטי של 126.18. שימו לב, זה מוצר שהרבה אנשים מוכרים אותו, הוא נמכר הרבה מאוד בשלושה חודשים האחרונים. כדי להיכנס לחומר הפרסומי של הוונדור, של הספק של המוצר, אז אתם לוחצים על הקישור כאן, ומה שאתם עושים,
ונכנס למקום הפרסומי של המוצר הזה, אתם רואים באנרס. עכשיו שימו לב, הגודל של הבאנרים בטראפיק אדבר הוא מוגבל בלבד ל-468 כפול 60. זה הגודל היחיד של באנרים שאתם יכולים להשתמש בהם בטראפיק אדבר. 468 כפול 60, זה הגודל של הבאנר, אני אבחר. קישור כבר עשינו, אז אני צריך לקחת מכאן רק את את הקישור לבאנר עצמו, לתמונה. באנר זה בעצם תמונה, פשוט תמונה. עכשיו כאן אתם רואים זה גיף, אני יכול לבחור בין גיף, באנר שהוא גיף, שזה אנימייטד, שזה, אתם רואים, זה, אתם רואים פה שהבאנר הוא פעיל ומשתנה כל הזמן, או תמונה רגילה. אז אני אבחר נגיד, אני אקח את הבאנר הזה. אתם יודעים מה, אני אקח את הזה של הגיף. אז בעצם אני מעתיק מכאן את הקישור של הבאנר. מכאן. אוקיי? זה כל הלינק הזה, זה כל הלינק שמוביל לגיף הזה, לתמונה הזאת. אני עושה קליק ימני קופי, מעתיק אותו וחוזר לבאנר, מדביק אותו פה, נגמר הסיפור. אוקיי? מתי שאתם רוצים אתם גם יכולים להחליף את הבאנר, אם אתם לא מרוצים מהתוצאות שאתם מקבלים, תמיד אתם יכולים להחליף אותו, לערוך את זה, ואני עושה סייב, ובוא נראה אם הבאנר שלי יתקבל. כן, ואתם יכולים לראות שהבאנר שלי מופיע כאן, אבל משום מה הוא לא... אגב, כאן אתם יכולים לעשות פאוז, פשוט לעצור את הבאנר הזה. אבל כאן הוא לא מופיע לי טוב. אני לא רואה שהגיף הזה עובד פה טוב, אז אני אעשה אותו חדש. הגיף לא עובד כאן טוב, אני מעדיף את הבאנר הרגיל. אז אני כבר אעתיק את הלינק, כדי שאני לא אצטרך לייצר אותו עוד פעם. פשוט עושה לו קופי ואני אמחק את זה ואני אעשה את זה עוד פעם מחדש, כי הוא לא עובד טוב פה, הגיף הזה. אז אני מוחק את הבאנר כאן, שימו לב, מחקתי אותו, ואני יוצר אותו מחדש. בוחר באופציה 3, מדביק פה את הקישור שלי, של המוצר, אוקיי? והולך שוב פעם לבאנר ומביא את הבאנר השני. שהוא לא גיף. אוקיי, אני לוקח את זה, מעתיק אותו מכאן. העתקתי אותו ואני מדביק אותו בטראפיק אדבר. אתם רואים? שהקובץ הזה מסתיים ב-JPEG, זה תמונה רגילה, זה לא GIF אינטראקטיבי, זה פשוט תמונה רגילה, לכן הוא מסתיים ב-JPEG, JPG, ואני שומר אותו, בואו נראה איך יצא. עכשיו טוב, אני רואה פה את כל המלל הזה, אני רואה פה הכל בסדר, וזהו, כרגע יש לי 4 באנרים, כמו שאתם יכולים לראות, רצים באתר, ואני יכול להוסיף כנראה, זה בעצם באנר, מוצר מלמד אנשים איך להרוויח, המוצר הזה בעצם הוא מלמד אנשים איך להרוויח כסף דרך פייסבוק או להעלות סרטונים ליוטיוב או לעשות כל מיני פוסטים בטוויטר, וככה המוצר הזה בעצם מלמד אנשים איך להרוויח כסף עם המוצר הזה של קליקבנק שנקרא paid social. אוקיי, אז יש לי כרגע 4 באנרים ואני יכול להוסיף עוד באנר, אני אוסיף את זה אחרי זה. וזהו חברים, אני מקווה שעזרתי לכם, לימדתי אתכם היום איך להוסיף באנר, איך לשדרג מנוי למנוי פרו מהעמלות שלנו בחשבון טראפיק אדבר,
הראיתי לכם איך להוסיף, איך לייצר קישור למוצר של קליקבנק ולהוסיף אותו כאן לבאנר, ואיך לייצר את הכתובת לתמונה של הבאנר, ובסך הכל להוסיף את שניהם ולהוסיף באנר בטראפיק אדבר. אם יש לכם שאלות, חברים, תגיבו לו מתחת לסרטון, אני אשמח לענות לשאלות שלכם. הלינק לטראפיק אדבר יהיה מתחת לסרטון, ואם אהבתם תעשו לי לייק. אז תודה רבה שצפיתם בסרטון, וניפגש בסרטון הבא.